נמצאת איתנו דקלה, אמא של אילון, ואליה, ביתנו, וגם אחותו של אילון, וגם דומה לו מאוד. על המצבה של אילון כתבנו כך: אילון היא שלנו, חיוך עם גומות וקסם אישי, עוצמה ותבונה, הומור וחוכמה, יופי ורגש. נקטפת מאיתנו פרח נדיר, מוקדם כל כך, לעד תישאר נער צעיר, ואנו אוהבים וכאובים. אילון נדרס למוות כשעמד על המדרכה. נהג שיקור ופרוע שדרס אותו, העיף אותו למרחק של 26 מטרים, ואחר כך גם שיבש וגם הפקיר אותו לדמם למוות. אין דרך לבטא את החלל שנפער, את כאב האובדן, את הגעגוע ואת ההחמצה האדירה. אילון היה ילד מלא שמחת חיים, קריזמה אינסופית, חוש הומור מפותח, חוש צדק מדהים, חמלה ורקות ועוצמות אדירות לעמוד על שלו וללכת בדרכו. כבודו לזולת נבע מהערכה שהוא רחש לאדם העומד מולו, וזה לא שינה אם היה מדובר בילד או במבוגר. כחודש לפני דריסתו למוות היה מונדיאל. גם הפעם ישבנו לצפות במשחקים יחד. אילון היה חובב מושבע של ספורט וקרא כל מילה שהתפרסמה. הוא הבין היטב מה קורה במגרש ומחוצה לו. מי הם השחקנים, איפה כל אחד משחק, כמה עלה לקנות אותו, כמה הוא מרוויח ומה רמתו המקצועית. את הסבריו לגבי מהלך המשחקים לא הבנתי לרוב. הוא כמובן ראה את זה, ובעדינות השמורה לבעלי נפש רכה ועדינה, חמל עליי והסביר לי שוב בנחת. להתהפכות החיים ברגע אחד של אסון מתלווה גם המעמד המתסכל של להיות נפגע עבירה, במשמעותו בחוק. כי את המשמעות האמיתית של להיות נפגע עבירה אין לה מקום לא בחוק וגם לא במקומות אחרים. לא די שהאסון כזה מפרק את הגוף ואת הנפש, אלא שמסע התלאות בנבחי ההליך המשפטי הפלילי הוא לא פחות מבלתי נסבל. אני ודקלה למדנו מה קרה לאילון מאמצעי התקשורת. כאחד האדם, את הראיות המשמעותיות בתיק החקירה, שהן הקלטות שנתפסו ממכשיר הטלפון של הנהג שדרס את אילון למוות, שמענו וראינו בכתבה בטלוויזיה. כתבה מדהימה ששודרה ערב אחד בערוץ 10. את המסמכים הרפואיים על הטיפול שאילון קיבל מרגע הדריסה, יותר נכון מהרגע שהגיע אליו צוות מדה, ועד הבדיקה האחרונה שהוא עבר באבו כביר, סירבו לתת לנו פעם אחר פעם. רק אחרי פנייה לפרקליטות המדינה נאותו להסכים להעביר אלינו, לא לפני שהחתימו אותי על התחייבות שאני לא אעשה שימוש במסמכים. בעיניי ההפך הוא המובן מאליו. אלה מסמכים שלי, ומי שרוצה לעשות בהם שימוש שיתכבד ויחתום לי על הצהרה כזו. אבל לא, כי ככה זה. אפילו את הסיכומים שהוגשו בתיק, סיכומים שהוגשו לפני מספר שבועות, מסרבים לתת לנו לקרוא. אתם
אתם ודאי מבינים שאין שמץ של השפעה שיכולה להיות לעיון שלנו בסיכומים על ההליך המשפטי. אבל לא. אתם יודעים למה לא? כי זה בחסות החוק, אין לנו זכות. אותה תשובה קיבלנו לגבי המסמכים הרפואיים, אותה תשובה קיבלנו לגבי הסיכומים, אותה תשובה קיבלנו לגבי עוד כמה מקרים קשים. אין לנו זכות. וזה נכון, אין לנו זכות. אבל האם הטיעון הזה שאין לנו זכות בכלל יכול לעמוד על הבקשות האלה? הדורס של אילון נעצר במעצר בית. ארבעה שופטים שונים סירבו לבקשות שלו להקלות. ארבעה שופטים, ארבע החלטות, שלושה שופטים שונים, סליחה. סירבו פעם אחר פעם לתת לו הקלות. ואתם יודעים מה קרה אחר כך? הפרקליטות הסכימה לתת לו 4.5 שעות תפילה ביום. בהסכמה. ועוד משהו גם. גם לא תרחו לספר לנו על זה. על נסיבות ההסכמה, על המניעים לה, לא שמענו הסבר, כי אין לנו זכות. אין לנו זכות להיות מודעים להליכי המעצרים, אין לנו זכות לדעת מדוע אפשרו לו, ומדוע אפשרו לו בדיוק חודש אחרי ההחלטה האחרונה, שממש גלגלה את הבקשה שלו מכל המדרגות. חודש. לפני שבועיים נשמעו בתיק סיכומים בעל פה. ישבנו כמובן על הספסל, ואז נודע לנו שהפרקליטות שינתה את העמדה שלה לגבי היישום של הרפורמה בעבירות ההמתה. ושמענו את זה באולם, לא שידענו על זה לפני כן, וזה היה שינוי של עמדה, כי העמדה הקודמת הייתה להשאיר את המצב ללא שינוי. וגם על זה למדנו ככה באקראי, רק משום שישבנו על הספסל. עוד למדנו שהפרקליטות לא מעמידה לדין בכלל על ביצוע של עבירת ההפקרה הפסיבית, זאת שהדורס נשאר בזירה ולא הזיק עזרה. לא מעמידים לדין. הגענו עם זה לבגץ, ולדעבוננו גם בגץ לא התערב בעניין הזה. אז תדעו שבעצם לא רק שיוצא שעבירה שהעונש עליה הוחמר ונכנסה לספר החוקים בצורה קיצונית, בעצם העבירה החמורה ביותר בפקודת התעבורה היא עבירת ההפקרה, שהעונש בצידה הוא 14 שנות מאסר, ותכף אני אדבר אתכם גם על עבירות ההמתה, על הרפורמה בעניין של דריסות קטלניות. לא מעמידים לדין. מעמידים לדין רק במקרים הקלים, לא של ההפקרה הפסיבית, אלא של פגע וברח. נימוקים בעיניי שהם משוללי כל היגיון וכל יסוד, אבל לא מעמידים לדין. ואין על ביקורת על הפרקליטות. בסוף, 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 ב-70 שנות משפט ישראלי, ולמרות שבגץ מתערב בחקיקה של הכנסת, באין ספור החלטות מנהליות, בביקורת הפרקליטות, בגץ סומך בעיניים על תשומות על הפרקליטות, וכמו שאמרו פעם על דוד בן גוריון, שהרבה הלכו אחריו בעיניים עצומות, אבל היו פוקחים את העיניים כדי לראות שהוא לא הולך בעיניים עצומות. אז זה עדיין לא קורה. גם הישיבה על הספסלים, הישיבה הקפואה הזאת, להקשיב להליך המשפטי, שם יש לנו זכות. יש לנו זכות שיהיה לנו מקום על הספסלים. אז אם אתם רוצים לתמצת את החוויה הבלתי נסבלת הזאת של להיות נפגע עבירה, אז סידרו לנו מקום באולם. זהו. כדי שנוכל להקשיב ובעיקר לשתוק.
אז אני בחרתי לא לשתוק. והפרקליטות הייתה בית עבורי המון המון שנים, וגם עבור דקלה. אילון נולד כשדקלה ואני עבדנו בפרקליטות. ואם אני אגיד לכם שלא עשו לי הנחות, אז אתם תרימו גבה. אבל אם אני אומר לכם שעשו לי את החיים הכי קשים, שזה מה שהיה שם, וזה לא אישי, זה פשוט כאילו החוסר העמקה לכיוון הזה של מה עובר עלינו, עליי, בסיטואציה שאנחנו מנסים להבין מה קרה לאילון עד הסוף. ויש גם נקודת אור בתמי. עם אין סוף סבלנות להקשבה והבנה ואמפתיה ואפילו סיוע. ואני חושב שהתרומה של בתמי, לא רק לזה שאני כאן, כן, אלא לנסות ולחפש בכל זאת את הדרך ולא להרים ידיים ולא להתייאש. שוב ושוב, גם לעמוד על אין לנו זכויות, אז אי אפשר לקרוא לזה לעמוד על הזכויות, אבל לעמוד על הדברים שנראים בעינינו הבסיסיים ביותר והחשובים ביותר. אז הרבה בזכות העידוד והתמיכה של בתמי. אז תודה רבה ותודה לכם על ההקשבה.